ערב טובה לכם ומבורכת. והשבוע מתארחת אצלנו רפרית חדשה בשם בראלה. ערב טובה לך ומבורכת בראלה. ערב טוב. אז מה חדש בראלה? הכל בסדר, הקלטתי 2 שירים ובקרוב יוצא לי שיר חדש. זה יפה מאוד, חשוב ילדים יודעת. כן. אז מה את מספרת במחתונים שלך? מה זה מחתונים? את לא יודעת מה זה מחתונים? לא, אין לי מושג. זה מה את לובשת בלילה ומרטיבה במקום הולכת לשירותים. באמת? כן, זה חשוב ילדים יודעת. אני מודה לך שהתארחת אצלנו כאן וניפגש שבוע הבא ילדים יודעת. אוקיי, ביי להתראות. ביי, אל תשכחו, יש לנו ארץ נהדרת.